ככה, אני שואל אותם אם הם יודעים מה אורך החיים הממוצע של אדם בישראל, ואז אני אומר להם שזה 85 לאישה, 81 לגבר. הם כבר מתמרמרים, אומרים מה? אני אומר להם, חכו שתבינו, שתגדלו אתם תבינו שנשים הן יותר טובות מגברים בהכל, חוץ ממסת שריר, הן יותר טובות מאיתנו בהכל, כולל הכל. ואז אני מסביר להם ככה, שאני מחלק להם את זה לשנתונים, אוקיי? 60, 40, 20, 10, 30, 50, 70. ואז אני מסביר להם, אומר להם, אוקיי, עד איזה גיל הלכת לגן? עד איזה גיל הלכת לבית ספר יסודי? עד 12, 13, אוקיי, עד איזה גיל הלכת לתיכון? 18. מתי אתה מסיים צבא? 21. ואז תואר ראשון, תואר שני, עד גיל 30 בערך, יוצא שצריך לעבוד קשה. פה צריך לעבוד קשה. עובדים קשה, כי מי שעובד פה קשה, פה, בכל השאר, שזה עוד 50 שנה, הוא יעשה חיים. אבל מי שכאן יעשה חיים, פה יעבוד קשה. ואז אני שואל אותם, באיזה שעה אבא שלך קם לעבודה? מתי הוא חוזר? אתה גם רוצה לראות את הילדים שלך שעה אחת ביום, חצי שעה בסוף שבוע? ואז אני שואל אותם אם הם חושבים שעדיין יש מונח כזה שנקרא עבד, ואני מסביר להם לדוגמה איך אני לקחתי הלוואה מהבנק של 1,000,000 שקל לקנות בית, ומי שמסתכר בשכר מינימום של 30 שקל, שכר מינימום זה הטרמינולוגיה החדשה למילה עבד, אוקיי? ומי שירוויח שכר מינימום יהיה עבד כל החיים שלו, ומי שילמד היום ויעבוד פה קשה, כאן יעשה חיים וירוויח 300 שקל לשעה ולא 30 שקל לשעה, ועבד הוא כבר לא יהיה, או שהוא יהיה ממש מעט זמן עבד וישתחרר מהעבדות. מה את אומרת על זה?